הדברים הכי טובים קורים בלילה. תפסו אותה עם גלקסי S22. לכל עיר יש את הקטע שלה. ברלין, בנקוק, לוס אנג'לס, פריז, לונדון. יש יותר רומנטיות, יש יותר פתקניות, יש יותר צבעוניות. שתפו אותנו בסיפורי הלילה שלכם, בעיר שלכם, with Galaxy. ותוכלו לזכות בפרס. לפרטים נוספים, כנסו לעמוד הפעילות של סמסונג ישראל באינסטגרם ובטיקטוק. הפעילות למחזיקי סמסונג בלבד כפוף לתקנון. שיש!